האם פעם קרה לכם שמשהו שחיכיתם לו באמת קרה, או עבדתם בשביל משהו מאוד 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 קשה, ובסוף באמת הגעתם לתוצאות שרציתם, והתחלתם ככה ממש להנות מהתוצאות של העבודה הקשה הזאת, ואז עולה הפחד הזה, רק שלא ייגמר. רק שזה כאילו וואו, זה כאילו משהו שאפילו יותר טוב ממה שחשבתי, ושלא ייגמר. זה הנושא של הלייב שלי השבוע. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, ואני כאן כל שבוע בלייב השבועי של ציפי לבנה, שאני מעלה כל פעם נושא אחר של קשור באמת ל... במיוחד לאנשים שרוצים להוריד באופן משמעותי, או אולי לוותר לחלוטין על הסוכר בחייהם. וזה מזכיר לי סיפור שהייתי בו היום, ושלום נעמי, איזה כיף שאת פה השבוע גם. השבוע עשיתי יום כיף, בעצם שבוע שעבר, סוף שבוע שעבר, ביום חמישי, עשיתי יום כיף עם מישהי שמאוד מאוד אהובה עליי, כדי לחגוג את זה שהיא הגיעה לאיזשהו ציון דרך, שגם בשבילי זה היה משהו שמאוד משמעותי. ויצאנו לחגוג את הציון דרך הזה, המשמעותי כל כך, ביחד ולחגוג אותו. ועלה בי איזה מחשבה, אולי זה שאנחנו חוגגים אותו, עכשיו כאילו זה, הדברים עכשיו יתחילו להשתבש, או ילכו לא טוב פתאום, כי אנחנו חגגנו אותו, עשינו מזה עניין גדול מדי, ועכשיו זה יתקלקל. וזה קורה, זה גם מזכיר לי המון המון פעמים, את מה שקורה בסדנאות גמילה מסוכר וקמח, משקל בריא וראש חופשי. הרבה פעמים בסביבות השבוע, אחרי בערך חודש, של שיקום ביוכימי, מה שנקרא, התקופה של הניקיון, ממאכלים שבאמת מתנהגים כמו סמים אצלנו, וזה אנשים שבפירוש מכורים לסוכר ולכאילו כל מיני מאכלים היפר מעובדים ונגמלים, ומפסיקים לאכול אותו, ועוברים כמובן במקביל תהליך מאוד משמעותי, ואז מה קורה? פתאום מתחילים לרדת במשקל ומרגישים את זה בבגדים, אנשים מתחילים להחמיא, וואו, כאילו נראה שירדת, או ירדת, וכל מיני, הבית פתאום מתחילים להרגיש פחות נפוחים, והדבר הכי, ומרגישים פחות עייפים, ופתאום הריכוז מתחיל כאילו לעזור, וכל מיני בעיות, הרבה פעמים קטנות, כמו בעיות מערכת העיכול, או בעיות כאילו של נשימה, אור, כאילו יש כל מיני דברים שמתחילים להשתפר. אבל הדבר הכי גדול הרבה פעמים שקורה, זה שהרבה פעמים אנשים מדווחים, שהם פשוט רואים, מגישים עוגה בעבודה, באירוע שהיו, בבית לאוכל, לא יודעת, כאילו אצל, כשהם הולכים לבקר מישהו, והם אומרים, כאילו אני מגישים בפניי, מלא עוגות ודברים, ציפי היית צריכה לראות איזה כיבוד היה שם, וזה לא דיבר אליי בכלל, כאילו לא היה לי קשה, לא אכלתי אותו ולא הייתי צריכה לאכול אותו, וזה מדהים אותם. כי הרבה פעמים זה חוויה חדשה, זה משהו שאולי הם אפילו מעולם לא חוו את החופש הזה, של כזה וואלה, יש פה דברים ואני לא חייבת לאכול מזה, אני יכולה לבחור לא לאכול. ואז הרבה פעמים מגיע המשפט הבא, אבל אני מפחדת שזה ייגמר, ואני אחזור להיות כמו שהייתי, אני מפחדת שזה ייגמר, ואני מפחד שזה, רק שלא, אני מפחדת להגיד משהו, כי אני לא יודעת עד מתי זה יהיה, וזה הנושא של הלייב שלי היום, ואני רוצה להגיד לכם, גם אצלי, לפעמים עולה המחשבה הזאת, אולי לא באוכל, כי לי זה מובן מאליו, זה כבר, אני עושה את זה הרבה שנים, וזה קורה כל כך הרבה, שזה חלק ממני. אבל זה קרה לי עם הזאת, שגביליתי איתה ביום חמישי, רק שלא ייגמר, רק שזה ימשיך ככה. ולכן, קודם כל, אני רוצה להגיד, שזה משהו שהוא מאוד מובן. הוא טבעי. המוח שלנו, זה לא אומר שאנחנו כאילו פסימים מלידה, או משהו כזה. המוח שלנו בנוי תמיד להיות
סופר ער וממוקד בסכנה ובמה שחסר. ואם יש איזושהי סכנה שזה יכול לחזור, כאילו לטרוף מתוקים כאילו אין מחר, וכאילו, וזה קורה, כאילו, וזה מפחיד, כי עכשיו פתאום מרגישים כמה אחרת זה יכול להיות, ואז מפחדים, מפחדים ממה שהיה אז ושזה יכול לחזור, וזו סכנה. אז המוח באופן טבעי ילך ויתמקד על, רגע, אוקיי, אז עכשיו הרבה יותר בסדר ממה שאפילו יכולתי לדמיין לעצמי, אז איפה הסכנה, איפה זה יכול להיות לא בסדר, אולי זה ייגמר, אולי כאילו אני, מה יקרה אם אני אפול, וכל מיני דברים כאלה. אז קודם כל צריך להכיר בזה, שזה מהלך טבעי של המחל, של המוח שלנו, ככה המוח שלנו עובד. אבל בואו נדבר על זה באמת רגע. בואו נחשוב על זה מהמקום של היגיון, מהמקום של שכל, מהמקום של, אני קוראת לזה, איפה שהציפי האמיתית גרה, כן? זו זאת עם השכל והכל זה. אז בואו נכיר שזה איזשהו פחד שקיים מהמקומות היותר פרימיטיביים במוח שלנו, וזה טבעי, אבל זה לא אומר שזה צריך להכתיב איך שנרגיש, ומה באמת אנחנו, איך נתנהל, ומה באמת נחשוב. העיסוק יתר באיזשהו עתיד דמיוני שלא קיים הוא בזבוז טוטלי של אנרגיה. עכשיו זה משהו שאולי באוטומט עולה, אבל אנחנו יכולות במכוון ובצורה הכי מודעת שיש, כן? להפסיק את העיסוק הזה ולהניח אותו בצד. כי העבר היה, אי אפשר לשנות אותו. מה שאני הייתי, וזה שבמשך הרבה מאוד שנים אני אכלתי בצורה שהזיקה לי, היא הזיקה לגוף שלי, היא הזיקה לנפש שלי, היא הזיקה לדימוי העצמי שלי, היא הזיקה כאילו לתפקוד הפיזי שלי, לתפקוד שלי כאם, היא הזיקה לי בהמון המון מובנים, עשיתי, אני הולכה לשנות את זה. זה מה שהיה, היה, הוא נגמר. מה שהולך להיות, מחר, מוחרתיים, בעוד שבוע, אין לי שום שליטה על זה באמת. אנחנו, אני חושבת שתמיד אני אומרת, אם הקורונה לימדה אותנו משהו, זה שאנחנו באמת, באמת לא יודעות מה הולך להיות. ולא יודעים. אף אחד. אני תמיד אומרת, יש אלוהים וזה לא אני. אני לא קוראת את העתיד, אני לא יודעת מה יהיה. מה שבעצם יש לי, זה ההווה. זה מה שיש עכשיו. ואם מה שיש עכשיו הוא נהדר ונפלא, אז יש על מה לחגוג. ולא צריך לפחד. אין לנו איזה כוח מגי בזה שאם אנחנו חוגגים משהו שהוא טוב, זה אומר שזה יקלקל אותו בעתיד. אם זה יתקלקל, זה יתקלקל. אם זה ימשיך, זה ימשיך. מה שאנחנו, הדבר היחיד שאנחנו יכולות לעשות, זה בהווה לעשות את מה שביכולתנו, לשמור על עצמנו ולהנות ולהכיר בטוב שיש לנו בחיים שלנו היום. ואם יש לי משהו לחגוג עם אישה שמאוד יקרה לליבי, ומשהו טוב קרה, ואנחנו הולכות לחגוג את זה, זה נהדר. זה לא מה שיקלקל בעתיד. אם משהו יקרה שיקלקל את זה בעתיד, זה יקרה בין אם אנחנו נחגוג את זה או לא נחגוג את זה. אז יאללה, בואו נהנה מזה, ונשמח על זה היום, ונהנה מזה. בעניין של האוכל, מה שזה כן דורש ממני זה לעשות את מה שאני יכולה לעשות כדי לדאוג שזה ימשיך לקרות. כי זה בניגוד לנגיד, לא יודעת מה, בניגוד למצב הפוליטי בארץ, שאני, ההשפעה שלי היא מאוד מאוד קטנה, יש דברים בתור יחידה שאני יכולה לעשות, אישה שאני יכולה לעשות, אבל בגדול, בתמונה הגדולה, באקלים, אני יכולה לעשות, נכון? בעיות, מה יהיה מחר עם האקלים? מה יהיה בעוד שנה? מה יהיה כשהילדים שלי, כאילו, מה יהיה כשהנכדים שלי יגדלו? האם יהיה פה עולם? אני לא יודעת. אני יכולה לעשות את מה שאני עושה בדלת אמות שלי, בבית שלי, כמיטב יכולתי, לדאוג לאקלים, למחזר, להשתמש פחות באריזות, כאילו, לא יודעת מה. ואותו דבר אני אומרת לגבי המסע הזה לגמילה מסוכר. אני יודעת שמה שאני יכולה לעשות זה להכין את האוכל שלי מראש,
לדאוג שאין לי פה בבית שלי הרבה מאכלים מגרים, כדי שאני לא אפול עליהם, שיהיה לי סביבה כמה שיותר נקייה ממאכלים שמגרים אותי לאכילת יתר. אני יודעת שאני יכולה לעשות את הפעולות שאני צריכה לעשות, כדי לדאוג שיהיה לי אוכל טוב ומזין, כאילו אליי, זאת אומרת אולי זה להביא קופסאות כשאני נוסעת, ולהכין לי את האוכל, ולעשות את כל הדברים, זה מה שאני אומרת גם למבורכות ומבורכים שלי, אלה שעושים את הסדנה של משקל בריא וראש חופשי. אני אומרת להם, מחר, מה שיהיה מחר, האם זה יישמר או לא יישמר, האם תמיד יהיה לכם את הנינוחות הזאת כלפי המתוקים, או אולי לפעמים יהיה חשק לזה, כי חשק יכול לקרות, אבל אני אתן לכם את הכלים איך להתמודד עם החשק, ואם זה יעבוד או לא יעבוד, בעתיד, בעוד חודש, בעוד שנה, בעוד 3 שנים, אנחנו לא יודעים מה יהיה, אנחנו לא נביאים ולא נביאות. אבל אני יודעת שאני יכולה, וזה מה שאני תמיד אומרת לאנשים, מה שאתם יכולים לעשות, זה הפעולות הקטנות היום, עכשיו, בהווה, שיעשה את הסיכויים הכי טובים, שמה שאתם רוצים שיקרה מחר, יקרה. וזה לא קורה מרצון, זה לא קורה מזה שאני לא חוגגת, זה לא קורה מזה שאני, כאילו, אני לא אשמח יותר מדי על, על כדי שזה לא ייעלם, זה יקרה מזה שאני אעשה את הפעולות, שאני יכולה לעשות כמיטב יכולתי, לדאוג שמה שצריך להיות למחר זה מחר. אם אני דואגת מה יהיה מהבריאות שלי בעוד שנה, מה שאני יכולה לעשות זה היום, כמיטב יכולתי לאכול את המזונות שמגינים על הבריאות שלי, שמטיבים לבריאות שלי, גם הפיזית וגם הנפשית. אז לכן זה הרבה פעמים בקבוצות 12 צעדים, בנרקומנים אנונימיים, אכלני יתר אנונימיים, מדברים על העניין הזה של רק להיום. וזה נכון, זה כאילו האחריות שלי בעניין האוכל, זה לאכול בצורה שהכי נכונה לי לבריאות הנפשית והפיזית שלי, מה שהכי נכון, מה שיזין את הגוף ואת הנפש שלי היום, לדאוג שיהיה לי את אותו אוכל מוכן וזמין מחר, וזהו, כל היתר, העתיד ידאג לעתיד, האלוקים ידאג לזה, היקום, הזה, גורל, מה שאתם מאמינים, אבל אין לי יכולת באמת להשפיע, וזה שאני אפחד ממנו, אעסוק איתו, ואחשוב שאם אני חושבת בצורה מסוימת, או יותר מדי שמחה, זה מה שישפיע, זה ממש לא כך. הפחד, פחד מהסוג הזה, לפחד שזה טוב מדי, לא מקדם אותנו לשום מקום. אז באמת המסר העיקרי שלי, של הלייב שלי היום זה, אל תפחדו מהטוב. אין דבר כזה שאני מאושרת מדי. וזה באמת בא להבדל הזה בין כי אם אנחנו מפחדות מהאושר, נחפש את הטוב בעונג, בפלז'ר, שזה משהו שבא מחומרים, זה משהו זמני, זה משהו שחולף, זה לא באמת אושר אמיתי. אבל כשיש לנו אושר אמיתי, יום כיף עם אישה שיקרה לי כי היא הגיעה לאיזשהו אבן דרך שצריך לחגוג אותו, צריך לשמוח אותו. לא צריך לפחד מהאושר, לא צריך לפחד מההצלחה, לא צריך לפחד מהטוב שיש לכם היום, בעולם שלכם ובחיים שלכם היום. להפך, צריך להעצים אותו, צריך לחגוג אותו, צריך לצעוק אותו בכל מקום ולדבר עליו ולהעצים אותו. כי כשאנחנו נותנות כוח, כשאנחנו נותנים כוח לדברים הטובים בחיים שלנו, הם מקבלים כוח. כשאנחנו נותנים כוח לדברים הרעים, ואני אומרת, אני לא אחגוג, כי אז הדבר הרע יצבור כוח, אני נתתי כוח לדבר הרע הזה. אז אם ניתן כוח לדברים הרעים, זה מה שיתעצם בחיים שלנו. ואם ניתן כוח לדברים הטובים, ומי שבגמילה מסוכר וקמח וחובה את הכיף ואת השלוות נפש וההרגשה הפיזית הנהדרת שיש מהגמילה הזאת, אז לא לפחד, להפך, לחגוג אותו, להריע, לשמוח עליו ולדבר עליו וממש להביא אותו למקום הכי הכי קדמי בחיים שלכם. זה מה שייתן לו את הכוח.
אז ואם אתם מרגישים שהאוכל שולט בכם והייתם רוצים לחוות את אותה הרגשה נפלאה שיש בגמילה מההתמכרות לסוכר, אתם מוזמנים להיכנס לקישור בהודעה הראשונה כאן, כי אני פותחת סדנה חדשה לנשים ב-27 ליוני, וסדנה חדשה לגברים ב-28 ליוני, ואם אתם מרגישים שאתם לא שולטים באוכל שלכם, רק שהאוכל שולט עליכם, והייתם רוצים לקבל את חופש הבחירה מחדש על מה אתם אוכלים, ולהרגיש שאתם, כאילו אתם שולטים באוכל, בחיים שלכם, במקום שהאוכל שולט על החיים, אז אני ממליצה לכם להיכנס לקישור, לקרוא לסדנה שלנו, משקל בריא וראש חופשי, ובאמת לקבל חיי חופש מהשיעבוד לאוכל, שגם אתם תוכלו לחגוג את החופש ואת ההרגשה הנפלאה הזאת שיש מזה שאוכלים אוכל בריא שמזין לגוף ולנפש. אז שיהיה לכם המשך יום נפלא, שבוע טוב, אנחנו ניפגש כאן בשבוע הבא בשעה 13:00. ביי ביי, אוהבת אתכם.